האתיופים. סודנים, אתיופים. ערבים. אני לא יודעת, אני חושבת שהם מהגרים. נראה לי שזה בגלל המחסור במקומות עבודה בשבילהם. דתיים. דתיים. אז שהם לרוב לא עובדים. וגם יש להם הרבה ילדים שהם צריכים לפרנס, משפחה מאוד גדולה. ומעט הכנסות. לדאבוננו נמצאים שם גם אנשים שעובדים. וכששני אנשים, השכר שלהם 4.5, זה 9,000 יחד, נאמר, ויש 3 או 4 ילדים, זה מאוד מאוד קשה להתקיים. קשישים. כי אני חושבת שאין להם יכולת, יכולת עבודה. לדעתי, האנשים בפריפריות, זה האנשים הכי עניים. לדעתי, זה האוכלוסייה הערבית. אני חושבת שהמצב של היהודים במדינה הוא יותר טוב מהמצב של הערבים במדינה. נתחיל קודם כל מהמאגרים הזרים, אחר כך נעלה קצת ליוצאי אתיופיה, מעליהם יבוא המגזר הערבי אולי, אחר כך יוצאי עדות מזרח. קודם כל הערבים, זו קבוצה שסובלת הכי הרבה מעוני. מבחינה זו שרוב האנשים שם עובדים, גם יש עלייה באחוז המשפחות של שני מפרנסים, ועדיין העוני בקרבם עלה, והשנה אפילו שהוא ירד בהרבה מאוד משפחות, אצלם הוא עלה. קבוצה שנייה זה קבוצת החרדים, שאצלם העוני הוא קצת עם סממנים אחרים, כי המשפחות שלהם מאוד מאוד גדולות, והירידה בפריון היא מזערית. הגברים בהרבה מקרים לא עובדים, ונשים מפרנסות, ואנחנו יודעים שהשכר של הנשים הוא נמוך בשוק העבודה. הדבר המצופה זה לדבר על החברה הפלסטינית, החברה הערבית או החברה החרדית. אני מעדיפה לדבר על הנשים החד-הוריות, אני חושבת שזאת אחת הקבוצות הכי מוחלשות. נשים שיש להם ילדים קטנים בבית, במיוחד אלה שהן לא משכילות ואין להן מצב כאילו מבוסס מספיק בשוק העבודה. יש עוד קבוצה אחרת שהיא חשובה מאוד, וזו קבוצה של אנשים עם מוגבלויות, שמסיבות של מוגבלות כזו או אחרת, או ש לא יכולים לעבוד במקרים קיצוניים, או שיכולים לעבוד, אבל לא הצלחנו לשלב אותם כראוי.